היום יום רביעי, י"ג באייר תשע"ה, רביעי במרץ 2015, רעיון המשך מ-11 לפברואר 2015 עם גברת צידון ראיסה, ילידת ירושלים 1924. גברת צידון סיפרה בתמצית, אני אומר, בשיחתנו הקודמת, היא על עליית האימא לארץ ב-1914 ועליית האבא ב-1920. הוריה נפגשו בגדוד לעבודה בכנרת, שם הם הכירו, והאבא עבד בסלילת כבישים, האימא עבדה בריסוק אבנים בשביל סלילת הכבישים. מקום העבודה השני של האבא היה בעתלית, לאחר מכן הם עברו לירושלים, היה להם, האוהל המגורים היה בחצרו של יצחק בן צבי, ובין בתי המשפחה הגיע כמובן גם יצחק בן צבי ואשתו. האימא שלה טיפלה במשוררת רחל עד ליום מותה האחרון. גברת צידון למדה בירושלים בתיכון, ולאחר מכן עברה בסמינר לאחיות, סיימה, עבדה בצפת בבית חולים לשחפת. לאחר מכן היא עברה בחזרה לירושלים ועבדה כאחות בבית חולים הדסה. ב-1947 הוצא לה לעבוד כאחות במחנות העולים בקפריסין. בערך הסיפור עד עתה סופר בפעם הקודמת. מכאן והלאה אנחנו נמשיך. שלום גברת צידון. שלום וברכה. גברת צידון, בבקשה. קודם כל יש לי בקשה. עד לעונה הזאת שבה אני נוסעת לקפריסין ושוהה בחצי שנה, כן. שמי היה ראיסה שרירה. הוריי, הוריי הם חיה ינובסקי ודוב שרירה. זה מאוד חשוב לי, כי זה יהיה שייך לכל דבר אחר בחיים. כן, אז התוספת שלך מאוד חשובה. וכעת הייתי מבקש ממך שתספרי על האירועים הנוספים, מה שקרה ב... קפריסין בתפקיד של אחות, ולאחר מכן הפנייה של פלמח פליאן שתסייע להם באיזושהי פעולה שאת כמובן תספרי עליה. בבקשה. בערך שבוע לאחר הגיעי לקפריסין היה לי פה חדר קטן עם עוד איזה פלמחניקית שהגיעה באחת מהאוניות המעפילים כמלווה, שרה יופה, ויצאתי בבוקר וחזרתי בערב. והייתה לי בעיה שלא דיברתי שום שפה מזרח אירופאית. דיברתי עברית צחה מהבית ודיברתי אנגלית מבית הספר התיכון. אלה היו שפתיי. יותר לא ידעתי לא יידיש, לא גרמנית ולא פולנית ולא רוסית. והיה לי מאוד קשה להבין את המשאלות של החולים שסיירתי ביניהם. פניתי לאחת המעפילות, שהייתה כבר אז חברה של אחד ממלווי האוניות, שמה היה דינה דרורי, ואמרתי לה, תלווי אותי בשעות העבודה ותהי המתורגמנית שלי.
אבל תבטיחי לי שכל מה שאת שומעת לא תספרי לאף אחד אחר. את רק מתרגמת ביני ובין הציבור. ודבר ראשון ששמתי לב אליו היה שהיא כל היום רצה איתי בתוך המחנה על אדמה יבשה בחודש אפריל כבר, והלכה יחפה. ושאלתי אותה למה היא לא נועלת נעליים. היא ענתה לי, אין לי נעליים, כי האונייה הקטנה שלהם התרסקה, וכנסת ישראל הצילה את האנשים שנשארו על איזה סלע בודד במפרץ על יד יוגוסלביה, והביאה אותם חסרי כל למחנה. ואז אמרתי לה, יש לי במזוודה נעליים רזרביות, תקשי ותמדדי אותן, אם הן מתאימות לך, אנא קחי אותן. והיא לקחה את הלכה אל החדר שלי, פתחה את המזוודה שלי, ולקחה משם זוג נעליים, מדדה אותן, והם טעמו לה. והיא לקחה גם זוג גרביים, ולמחרת היא הופיעה לעבודה נעולה בנעליים ובגרביים לבנות. שלך. שהיו שלי, הם כבר לא היו שלי מאז. מעולם לא דיברנו על זה. זה היה מובן מאליו שאני לא צריכה זוג נעליים במזוודה, כשעל ידי הולכת אישה יום ולילה יחפה בכל המחנות. כעבור כמה ימים, כשהייתי במרפאה וטיפלתי בחולים שנכנסו ויצאו, ניגש אליי אחד הפלמחאים ואמר לי, תכיני לי בבקשה שלוש חבילות של עזרה ראשונה, קצת יוד, קצת גזה, קצת תחבושת, ותסגרי את זה הרמטית. ניילון עוד לא היה בתקופה ההיא. ניסינו להשתמש באיזה חומרים שסיפקו מהג'וינט למרפאה כדי לעטוף את החבילות הקטנות האלה הרמטית, כדי שיכלו לקחת אותם איתם לים, אני לא ידעתי בשביל מה. אבל וגם לא שאלת. אבל שאלתי, לאן אתם הולכים כשאנחנו יושבים על יד חוף ים, סגור במסגר ובגדר מחושמלת? לאן אתם לוקחים את המים? אז הם אמרו, אנחנו מתכוננים לעבור מתחת לגדר ולגשת לסירה ולזכור אותה לטיול בים. המטרה שלנו היא להגיע לאחת מאוניות הגירוש ולהצמיד לה פצצה מגנטית לדופן האונייה, בלי שהם ירגישו בחשקת הליל, ושזה יפוצץ אותם והם לא יוכלו יותר להפעיל את האוניות האלה. שאלתי אותם איך הם חושבים להגיע לאונייה, והם אמרו, אנחנו נזכור סירת טיול ונצא לטייל. אמרתי, מי מהימאים שמזכירים סירות יאמין לשלושה גברים שהם יוצאים לטייל בים? איזה מין תוכנית זאת? אתם צריכים לקחת אתכם אישה שתזכור את הספירה יחד עם אחד מכם ותצא לשוט בים, לשיר איתו ולבלות איתו ואחר כך להחזיר את הספירה. והם שאלו אותי במקום מיד אם אני מוכנה להיות האישה שתבוא איתם. הייתי בת 21, היו לי צמות בלונדיניות, פרמתי את הצמות, צבעתי את שפתיי בפעם הראשונה בחיים ויצאתי איתם. לי הייתה פריבילגיה, היה לי כרטיס של המשטרה הבריטית להיכנס ולצאת מהמחנות באופן חופשי, כי אני באתי בתפקיד מוסכם בין המשטרה הבריטית ובין הג'וינט.
אני יצאתי מהמחנה. לחוד או איתם? לבדי לגמרי. לבדך. עם סמלה, כדי שיראו שאני נערה, שיוצאת לבלות ערב בחוץ. כל עובדי הג'וינט יכלו להיכנס ולצאת, ולישון בבית מלון. אני העדפתי... מחוץ למחנות? לישון במחנה, כדי שאם יצטרכו אותי בשעות לא שעות, שאני אהיה זמינה. יצאתי מבלי לומר לאף אחד שאני מצטרפת לנסיעה הזאת. חיכיתי עם מונית שהזמנתי, ושלושת הבחורים שדובר בהם זחלו מתחת לגדר המחושמלת בחשיכה עטופים בסקים, ויצאו והגיעו למקום שבו חניתי עם המכונית כמה מאות מטרים רחוק משאר המחנה, כדי שאף אחד לא יראה אותי איתם, ויצאנו לחוף הים. על חוף הים היה להם קשה מאוד לזהות את המקום, כי הם קברו את חומרי הנפץ בצורה די אקראית על חוף הים בלילה שהביאו את זה בסירה מהארץ. אבל לא היו מספיק סימני היכר בשביל לסמן את המקום. הם חיפשו עד שמצאו את המנוע של הסירה כדי שהיא תהיה מהירה, ואת המוקשים שהם צריכים היו להדביק לאוניות. התאינו... את זוכרת את... מי היה איתך? שלוש... היו איתי שלושה בחורים. כן, מי? יוסלה הובר משדות ים. כן. יוסקה רום מהמדריכים הפלמחים שהיו כן. בקפריסין ואימנו אנשים בכלי נשק מדומים שעשויים מעץ. ויואש צידון שהיה אז צ'אטו והיה אחראי על כל המוצאות והמבואות של המעפילים. הוא הביא עם עוד חברים אונייה עם 4,000 מעפילים, הם שוקנו באוהלים, באחד האוהלים האלה היה להם חדר אוהל משלהם לפלמחניקים, שם הם תכננו את העבודה, שם הם הכינו את המוקשים, שם הם הרגישו לא טוב בגלל החומרים שהם הרבבו, שם הם אכלו ושם הם ישנו, ומתחת... יואש צידון? כן, יואש צידון היה... בעלך לעתיד. היה אז יואש צ'אט. אבל הוא היה גם אחראי או מפקד של כל... כלפי המוסדות, כלפי המוסדות היהודיים, כלפי הג'וינט, וכלפי המוסדות הבריטיים. הוא היה אחראי על המחנות. כל המחנות. על כולם. אבל הוא גר במחנה אחד, נדמה לי, מחנה הקיץ, 55. ויצאנו בסירה, עד שמצאו את המנוע שהיה קבור בחול. המנוע נרטב, כי לא היה עטוף בניילונים שעוד לא היו אז. ואי אפשר היה להחיות אותו. זרקו אותו למים, והתחילו לחתור במשטים לקראת אחת הספינות. זה כבר התחיל להיות אמצע הלילה, שעות קצרות אחרי שקיעת השמש ושעות קצרות לפני הזריחה. הוא ניגש, יוסלה חמוש. איזה בר... יוסלה? היו שני יוסלה. יוסלה דרור. דרור. ניגש בשחייה לאחת האוניות שהיו יותר, הייתה יותר קרובה, ניסה להדביק את המוקש, המוקש החליק מידיו וצלל לים. הוא חזר לסירה בשחייה, לקח איתו עוד מוקש, ניגש לאונייה, ניסה לגרד עליה את העשב שצמח עליה מתחת למים, והדביק את המוקש. ברגע שהוא גמר להדביק את המוקש, אנחנו חיכינו לו הכי קרוב שאפשר, והכי רחוק ממתח יריות למקרה שיגלו אותנו. הוא ניסה לחזור אלינו, אבל כשהוא התחיל לשחות, אחד החיילים שעמד על סיפון האונייה והקי, בגלל מחלת ים, זיהה אותו וקרא ליתר החיילים שיפתחו באש.
פתחו באש, הסירה שלנו התחילה לחתור לכיוון החוף. הבחורים אמרו, אם הכדורים יתקרבו אלינו, נקפוץ למים ונגיע לחוף בשחייה. אמרתי להם בשקט, אתם תקפצו ואני לא, כי אני לא יודעת לשחות. בסופו של דבר לא עזבנו את הסירה, הגענו לחוף, שמנו את הסירה. ובלעדי יוס כדרור. יוס הלל לא הגיע אלינו. הוא שחה בכיוון אחר, נחת על יד אחת מה... סירות של, על החוף של הדייגים, והיה שם על ידה איזה בקתה קטנה, הוא נכנס לשם עייף ורצוץ ונרדם. ואנחנו ידענו שאנחנו צריכים ביבשה לרוץ דרך שטח החוף אל אזור הפרדסים שגבלו בים, ואחת הפרדסים האלה חייתה משפחה ישראלית שניהלה את חיי הפרדס, וגם כיבסה את הכביסה של השלישי, והייתה מחזירה את זה כל יום מגוהץ ונקי, חזרה למחנה לאנשים שהיו זקוקים. את האינפורמציה הזו את ידעת. על המשפחה הזאת... כולנו ידענו. כן? וידענו שזה יהיה מקלט אם נצטרך לברוח. הגענו שלושה, אני, יוס קרום ויואש אליהם. הם היו עייפים מהשייט, מהמאמצים שלה ומהקור בלילה, וזה היה קרוב מאוד לפורים. הידיים קפאו על המשטים, אז הם היו צריכים להחליף ידיים כל הזמן. חתרו בכל הכוח, הגענו לחוף, נטשנו את הסירה במקום שנטשנו, ונמלטנו דרך הפרדסים של המשפחות היהודיות שהחזיקו שם בבעלות פרדסים עם שומרים ומטפלים יהודים. ואחת המשפחות האלה קיבלה אותנו, נתנה לנו בגדים חלופיים בגלל הבגדים שלהם שהיו רטובים לגמרי, בגלל הבגדים שלי שגם כן כבר התלכלכו מכל המים שניצזו עלינו, החליפה לנו לבגדים יבשים, והיא הסתירה אותנו ונתנה לנו לאכול. בלילה שאחרי זה לא היה לנו שום קשר עם יוסלה, אני החלטתי להזמין את המונית, שנפרדתי ממנה כשעלינו לסירת הפיצוץ עם המנוע ועם המוקשים. אמרתי, אם אתה שומע יריעה אחת, אתה נמלט, אתה לא היית פה, שלא יוכלו לקשור בינך ובין זה. בינתיים הוא נשאר הנהג שלי. צלצלתי לו ואמרתי לו, אנא ממך, תבוא למשפחה הזאת והזאת בפרדסים, ותיקח אותי חזרה למחנה. כבר היה לילה. אחרי הלילה הקודם, כבר היה שוב לילה בעזרת החשיכה. התקרבנו למחנה, ולא להפתעתנו, חיכה שם קצין בריטי לדעת אם היה לנו חלק בפיצוץ של, של אוניית הגירוש. אז זהו, שעמדתי כרגע לשאול מה עם המוקש הזה שהיה מוצמד לאונייו. הוא בסוף... הוא היה מונח עליה, אבל הוא עוד לא התפוצץ. לא קרה כלום באותו לילה, רק זה שיוסלה לא חזר אלינו. לא היה פיצוץ? לא היה פיצוץ. זה אולי הודות לזה שהחייל הזה שגילה אתכם, אחד מהמוקשים צלל בים. השני נשאר דבוק, אבל לא התפוצץ. העיפרון לא עבד, עיפרון ההשעיה, משהו קרה. לא היה שום פיצוץ. הגעתי למחנה, הייתי מאוד שרוטה, כי כל הגדרות היו גדרות מכסיחי צבר. אז נשרטתי ברגליים בצורה מאוד רצינית. והקצין מיד שאל אותי, מאין אני מגיעה? ואמרתי לו שאני הייתי אצל חברים לאכול ארוחת ערב, עכשיו אני חוזרת. הוא אומר, אבל למה את כל כך שרוטה? אז אמרתי שלילה קודם,
הלכתי מהפתח של המחנה שבו עמדנו באותו רגע אל חדר החולים, שהיה מין קרנטינה קטנטונת מחוץ למחנה למקרה של חום וסיכון של מגפות או מחלות, ונתקרתי מהגדר טייל שאתם סובבתם את המחנה. אז הוא אמר, ממחר בלילה, אם את צריכה לעשות זריקות פניצילין בלילה, את מבקשת חייל שלי שעומד בשער, שילווה אותך עם פנס, כדי שלא תדקרי מגדר התייל. והלכתי לי לחדרי, לא דיברתי עם אף אחד, שאלתי רק אם יוסלה הגיע ואמרו לי שלא. ולבשתי את בגדי העבודה שלי. רק סליחה, אנחנו יודעים למה אתה פה. בטח, בהצלחה. תודה. תשמעי מה שאני רוצה להגיד לך. בבקשה. אני רוצה להגיד לך מה שאת מספרת, ואני הייתי צריך לבחור מי שיספר, הייתי בוחר בך. את מספרת הכי טוב שאפשר. פרטים. מה? אני מכיר את הסיפור גם כן מיוסקי. כן. ואחרי זה את תספרי גם מה קרה אחרי זה עם יוסקי דרור. בטח, יוסלה. מה? יוסלה דרור. יוסלה, בסדר. שזה סיפור, גם כסיפור. ברור. עוד איזה סיפור. אז אם יוסקי סיפר, זה כבר די מספיק. אתה שמעת את הסיפור הזה? לפניך, אני לא, אני עכשיו שומע פעם ראשונה. לא, אני אומר. הוא אמר, כן. תקדימי עוד איזה שני משפטים שכבר אמר. אז אני צריכה להגיד שאני לא ידעתי שום דבר על מה קורה ליוסלה. וככה גם לא ידעו יואש ויוסקה שלילה אחרי זה חזרו בזחילה לתוך המחנה. יחד, אבל בנפרד. הם לא ידעו מה קרה לו. מי שכן ידע היה נציג הג'וינט במחנות, אדון לאוב, שקיבל הודעה מהמשטרה הקפריסאית שתפסו בחור בבגד ים, ישן אחת מסוכות הדייגים על החוף והביאו אותו לבית הסוהר. וברגע זה כל מחשבותינו היו איך לחלץ אותו משם, שלא יועבר לארץ לחקירה, כי כבר היה נגדו תיק במשטרה הבריטית הישראלית על פעולות חבלה. שאלנו איפה הוא, ויוסלה ויואש ידעו כבר שהוא אסיר בבית הסוהר. בקפריסין. בקפריסין של המשטרה, של פמגוסטה, ומתכננים להביא אותו לארץ. וזה היה נושא קריטי, שלא יגלו את הזהות שלו עם עברו בפלמ"ח ובמחתרת בארץ. התחלנו לבקש רשות להעביר לו ספרי קריאה. והבחורים ידעו לכתוב בכתב סתרים ולהסביר לו שיעבירו לו בגדים וגרביים מלאות פלפל. ולמה? כי כלבי גישוש לא יכולים לסבול ריח של פלפל. זה משבש להם את יכולת הריח רוח וגילוי העקבות. אז כל פעם שלחנו לו עוד חבילה, עוד ספר, עוד גרביים עם פלפל, ובכתב סתרים שאני לא מכירה אותו עד היום, כתבו לו בדף מספר מסוים,
הוראות והכניסו לתוך הכריכה של הספר מסורית דקה של חדרי המלאכה שלימדו אנשים קצת נגרות, קצת סנדלרות, קצת חייתות, שלחו לו מדי פעם בתוך הספר מקופל בכריכה, מודבק, מסורית קטנה שיתחיל לשפשף את השרשרת שקלעה את החדר שלו. ובערב פסח, עשינו מדורה על יד הגדר עם שירים וריקודים במקהלה וחתיכות מזון מקופסאות השימורים, שיהיה גם משהו לטעום, וכאילו עשינו חגיגה של ערב פסח. זה היה חודש אחרי ביצוע מיסיון ההפצצה. ב-1947. ותוך כדי המסיבה שלנו והריקודים הקטנים מסביב למדורה, האור היה ממוקד עלינו, וגם הפרוז'קטורים ממגדל השמירה היו עלינו, וכ-50 מטר משם כבר הייתה אפלה מלאה, ויוסלה הצליח לעבור את הגדר ולהיות בתוכנו. כלומר, יוסלה דרורי נמלט בתושייתו, הוא עם מסורית. עם המסורית הזו הקטנה, חתך את השרשרת, נמלט מבית הסוהר וידע בדיוק את כיווני הרוחות, איך להגיע למקום הכי קרוב במחנה. ואנחנו עשינו שם 2-3 מדורות של ערב חג, חגגנו, ובתוך הרווח הזה שבין מדורה למדורה, שהיה חשוך לחלוטין, הוא פילס לבדו את דרכו לתוך המחנה. מתחת לגדר חשמלית. כן. ודוקרת נורא, לגדר טייל. והצטרף לאחת המדורות. המשכנו לשיר כאילו שום דבר לא קרה. ולמחרת הוא כבר ישן באוהל, כבר התקלח, כבר התגלח, כבר שינה את הצורה שלו. פחד נורא שיזהו אותו. שם לשערותיו המון מרגרינה, כדי שהשיער יראה אחרת, כי הוא היה ראש מטולטל כזה מלא שיער, אבל שמנו את זה, ושמנו לו בפאות קצת מרגרינה כדי שהוא יראה ילד חרדי, ושמנו כיפה לראשו. והמשכנו לחכות להזדמנות. כל פעם שהייתה אונייה שלקחה את מכסת המעפילים שהורשו לעלות ארצה, הכנו אותו לזה שהוא יהיה בין המעפילים, אבל החרדה שלו מהתפיסה וממה שחיכה לו בארץ החרידה אותו במידה כזאת שהוא לא עלה על הסירות שלקחו את המעפילים שהיו ברשימה לעלות ארצה באותו יום. ואז החבר'ה התקשרו במכשיר הקשר שיואש בנה בבור מתחת למיטתו, בבור בעומק של מטר. היה מכשיר קשר. הוא אמר, תשלחו סירה עם בצל לשער האחורי שגובל עם הים במחנה המעפילים בפמגוסטה. יוסלה יחכה שם ואנחנו נעזור לו לעבור את הגדר. אתם תזרקו את הבצל לים, תאספו אותו ותעלמו לפני שיתחיל אור יום. תיסעו הביתה ותיקחו אותו בשלום הביתה. יותר לא ראיתי אותו שנים רבות. עד שאני חושבת ב10 שנים לפעילויות שלהם בקפריסין, הייתה פגישה במעגן מיכאל לחגוג לו 10 שנים לפעילות. והסתירו אותי באחד המרתפים שם,
והייתי צריכה פשוט להגיד לו, יוסלה, אנחנו נפגשנו בקפריסין באיזה לילה אפל. אז הוא לא אמר, זו צריכה להיות רייסה, הוא אמר, זה הקול של רייסה, אני מכיר אותה. מהלילה הזה שהפלגנו יחד בסירה. יצאתי, סיפרתי את עלילת הלילה ההוא, ואת המאמץ שלנו לחלץ אותו, ואיך עם הספרים, ועם ספרי התפילה, ועם אגדה לפסח לקראת הפסח, ועם כל כתבי הסתר, ועם המסוריות, הבחור, לילה אחרי לילה, כשהשוטרים עברו את השמירה שלהם והלכו לנוח באיזו פינה אחרת, הוא ניסר עוד קצת ועוד קצת את חוליות השרשרת, ובלילה שהוא פרק את זה, הוא הגיע ומצא את המדורות וידע בדיוק איך להיכנס לתוך... אבל הוא לא נתן לי לגמור את הסיפור, הוא אמר, זה הקול של רעיסה, אני רוצה לראות אותה. ועשר שנים אחרי הלילה ההוא, אנחנו נפגשנו. ספרי על המפגש. הוא כבר היה מפקד בכיר בחיל הים. תמיד הסתיר את אישיותו הכפולה מהשוטרים הבריטים שעדיין חיפשו איפה נעלם להם האסיר המבוקש הזה, וגם לא ידעו להשוות בין מה שהיה להם בידיים לבין התמונות שלו מתקופה שהוא נעצר עם אימוני הפלמ"ח בקיסריה. ככה שהוא לא היה מבוקש, הוא יכול היה לשרת בחיל הים בבטחה בדברים מאוד מאוד מסוכנים ואחראיים, אבל בלי קשר עם הלילה הזה של הפיצוץ. המוקש שהוא הדביק לאחת מאוניות הגירוש לא התפוצץ בקפריסין ולא התפוצץ כשהגיעו לחיפה ולא גילו אותו כי הוא היה עמוק מתחת לקו המים. הוא ניסר שם את הזקן של האונייה והדביק את זה טוב טוב לבסיס שהיה מכוסה במים. אבל באחת הנסיעות של האונייה הזאת לתיקונים שגרתיים במצרים, המטוס, המוקש הזה התפוצץ ועשה חור בבטן האונייה, ולמזלנו זה לא קרה כשמעפילים היו עליה. אז ביום שעליתי על האון מטוס מהארץ, אמרתי לכם, נדמה לי, שקניתי איתי עיתון פלסטיין פוסט, כי הסמלה שלי הייתה מלאה נייר של מכתבים למפקד המחנה שלא ידעתי מיהו, אבל ביקשו ממני מהמוסד לעלייה להעביר לו דואר, ולא רציתי שהדואר יהיה אצלי בתיק, אם יפתחו ויגלו את זה, ייקחו את זה, אז הדביקו לי את הכל לחצאית מבפנים. ואז כמובן כשניגשתי למטוס עשיתי רעש מאוד חזק של נייר. ניגשתי לאיזה דלפק קטן שהיה שם, עם פלסטיין פוסט, היה העיתון היחידי שהיה בשדה התעופה של חיפה, ועמדתי לעלות על מטוס קטן של שישה נוסעים שיביא אותנו לקפריסין. לקחתי עיתון, קניתי עיתון אחד מהדלפק, וניסיתי לפתוח אותו בצורה מאוד מפוזרת, שיהיה דף שיפול על הארץ, שאני אצטרך להרים אותו ולקפל אותו חזרה לתוך העיתון, וכל זה שאני אעשה רעש של נייר כשאני הולכת למטוס מרחק של איזה 20 מטר, ושלא יבחינו שהשמלה שלי מרשרשת נורא מנייר. נכנסתי עם העיתון לתוך המטוס, פרסתי אותו לפי מספר הדפים, שמתי אותם לפי הסדר, קיפלתי אותם והחזקתי אותם אצלי ביד. כשירדתי מהמטוס בקפריסין וחיכה לי מנהל הסוכנות שם קרמי להביא אותי למחנה כדי שאני ידע איפה אני עובדת, לקחתי איתי את העיתון. ו...
אמרתי לו, תביא אותי ראשית למנהל המחנות, כדי שאני אמסור לו ניירות שיש בידי. הכניס אותי לחדר שהיה בעצם מחסן של הג'וינט, עם סמיכות ואוהלים מקופלים וכל הדברים, לכמויות של אנשים שמראות עם אוניות המעפילים. והכרתי אותו. הוא אמר לי, קוראים לי מתי. את יואש צידו. הכרתי את האיש שקראו לו אז מתי. זה היה שמו. הכינוי היה. זה היה שמו בפי המעפילים, בפי הפלמחניקים. אף אחד לא קרא לו בשם אחר. ואמרתי לו, יש לי כבר גם עיתון ביד, אז תשתמשו בו אם אתם רוצים לקרוא חדשות. השמלה שלי מלאה מכתבים בשבילך. אז הוא אמר, מישהו יחזיק שם איזה סמיכה כמו פרגוד, תחליפי את החצאית שלך באיזה בגד אחר שיש לך בתיק, ואני אמשיך לדבר איתך. כי הניירות האלה היו בעצם הוראות בשבילו, מי ייכנס, מי יצא, מי יקדים לצאת, את מי צריך בשביל להעיד במשפטי נירנברג. אספו אנשים שהיו מפקדים במקי, מפקדים במחתרות ומפקדים בגטאות. שיהיה דין וחשבון עדויות אנושיות של אנשים שעברו את מדורי השואה והגיעו לאוניות המעפילים. זו הייתה עדות שמדינת ישראל יכלה לספק לטקס הזה של חקירות נירנברג. החלפתי את החצאית, לבשתי משהו אחר שהיה לי במזוודה, נתתי להם את החצאית שלי, הם פירקו כמובן את כל הניירת, אבל את החצאית כבר לא קיבלתי חזרה אחרי ליל הפיצוץ של האוניות, כי השוטרים בשער ראו אותי איתה, והבחור שהזכיר לנו את הסירה ידע שהייתי בסוודר כזה עם ריצ'רץ' מאחור ועם חצאית כזאת. אז את שני הדברים האלה שמתי בבור השופכים של המחנה וזרקנו סמרטוט בוער עם קצת נפט, והם נעלמו מהאופק לחיי, לכל החיים. גם לא קיבלתי תחליף. וישבתי עם יואש וסיפרתי לו קצת על הקורות בארץ, מכיוון שאבא שלי היה קרוב מאוד ליצחק שדה, וידענו על כל המאמצים ועל כל הפעילויות ועל כל הניסיונות לאפשר לאוניות להגיע לחופי הארץ. והשקרים של הבריטים שהבטיחו לאוניות מסוימות להגיע לחופי הארץ ולהישאר במעצר באטלנטיק, אבל העבירו אותם לאוניות גירוש לקפריסין, כי כבר לא היה להם מקום באטלנטיק, הכל היה כבר מאוכלס. התחלתי לעבוד. הייתה לי שמלת עבודה, שמלת אחות, חלוק לבן וכובע לשיער, קאפ לבן, והייתי אחות בין כל האחיות. היו שם אחיות יותר ותיקות. גם מהארץ, אחיות שנשלחו מהארץ. כולן היו מהארץ, הייתה שם אולי בחורה אחת שליוותה אונייה מאירופה, כי הייתה באירופה והייתה מוכנה לעזור בעזרה ראשונה, אבל לא הייתה אחות, הייתה חובשת או משהו כזה בשולי המקצוע, אבל היא עבדה עם הפלמחניקים, אם צריך היה בתוך המחנה רישיון יציאה, לא היה לה קיבה בתור מעפילה ולא בתור ישראלית. אבל עזרה להם בהמון דברים. תוך הימים שעבדתי בתוך המחנה, התברר לי שאני אצטרך מפעם לפעם לצאת עם המונית שגם לקחה אותי לליל הפיצוץ ונשארה איתי בקשר.
הוא היה לרשותי כשטלפנתי לו. ואני קיבלתי משכורת מהג'וינט, אז היה לי גם כסף לשלם בעד המונית. ביקשתי ממנו לקחת אותי העירה. ממי? מהנהג. כן. עם סלסלה גדולה, שהוא יביא איתו מהבית איזה סלסלה. הייתי צריכה לקנות סוללות פשוטות כאלה לפנסים, כדי לעשות מזה מספיק מתח להפעיל את תחנת ההלכות החבויה. ונורא פחדתי שיראו אותי עם סל מלא סוללות, יחשבו מי יודע מה אני הולכת לעשות. ולא לקחתי בחשבון שבקפריסין של אז, פמאגוסטה הייתה עיר קטנה, שכל אחד ידע מה קנו אצלו ומה קנו אצלה. לא ידעתי עד כמה צריך להיזהר עם הדברים האלה, אבל קניתי כמויות לא מפחידות של סוללות, ואחר כך ניגשתי לאיזה רוכל וקניתי קצת דובדבנים, כי זו הייתה תקופת הדובדבנים, ושפכתי על הסוללות, והלכתי לעוד חנות וביקשתי עוד 10 סוללות, וגם עליהם פיזרתי עוד קצת דובדבנים, עד שהסלסלה התמלאה, ניגשתי אל הנהג ואמרתי לו, תחזיר אותי חזרה למחנה, קניתי כל מה שאני צריכה. מה אמרו הסוחרים אחד לשני? שאני קניתי או לא קניתי, או שאני קניתי משהו שהוא בכלל לא דובדבנים? אני לא יודעת. אף אחד מהם לא הכשיל אותנו. במה שעשינו, הם היו מאוד מאוד ידידותיים אלינו. אני הבאתי את זה למחנה, הפלמחניקים כמובן הפרידו בין הדובדבנים ובין הסוללות, את הסוללות נתנו ליואש שיחבר את זה למכשיר שלו שם בתוך הבור, ועם הדובדבנים הם עשו חגיגה, אכלו מהם. עבדתי במחנה עם נשים בהיריון שקיבלו תוספות מזון. מה זה היה תוספת מזון? היו לנו קופסאות גבינה צהובה. כמו שהאמריקאים חילקו לצבא שלהם, היינו מחלקים את זה ל4 או ל8, והיינו נותנים לכל אחד מהנצרכים משבצת קטנה בנוסף על מה שהוא קיבל מהג'וינט לארוחה. כל מיני פרטים קטנים כאלה שהעשירו קצת את המזון שלהם. זה היה לא רק לנשים בהיריון ולא רק לנשים מניקות, זה היה גם לנכים שהגיעו קטועי רגל וקטועי יד ועם פגיעות עיניים, ולכולם היה פתק שהג'וינט נתן להם, לתת להם תגבורת קטנה של אוכל. וככה חילקנו קופסאות מזון מכל הסוגים לאותם אנשים שבאו ועמדו בתור, הם לא ויתרו על זכותם בשביל לקבל את תוספות המזון על פני מה שהם קיבלו מהג'וינט כארוחות שהם היו צריכים לחמם על קיריים או על מדורות כמנות האוכל היומי. לא הייתה שום הכנסה משום מקום אחר. היה אמבולנס של הבריטים להעביר חולים מהמחנות לבית החולים שהיה בניקוסיה ולא בפמאגוסטה, ולהחזיר אותם. ואחד מאיתנו שהיה מטעם הג'וינט בעבודות הרשמיות של המחנה, יכלו לנסוע עם החולה הלוך ושוב, וגם להחזיר חולים מבית החולים, נשים עם תינוקות ואנשים אחרי אשפוז, אחרי פציעה קלה, כל מיני דברים כאלה, לא רפואה קריטית. במקרה שבו הייתי קשורה לתינוק שנמצא בבוקר מת, ואני התחננתי על נפשו לפני הרופא המנהל, שינסה לעשות לו החייאה. הוא אמר, האמא אשמה בזה שהילד מת. הוא שלשל, אמרתי לה לא לתת לו יניקה,
והיא נתנה לו יניקה, ואסור היה לה, צריך היה לה להרשות לה לתת לו רק מים רתוחים. אמרתי לו, דוקטור, אין כאן מכשיר להוצאת חלב אם מהשד הנפוחה, וזה כאבי שאול. היא ניסתה קצת לשחרר את הכאבים, היא נתנה לו כמה לגימות. אתה לא תוציא את הילד הזה להורג. אני מבקש ממך שתנסה לעשות לו החייאה. ואם אתה לא תעשה את זה, אני אעשה את זה. וצעקתי עליו צעקות נוראות, כשההורים עומדים מאחורי דלת הפח של הבניין הקטן הזה, שהיה המרפאה שלנו. ורצתי למרפאה סמוכה, לקחתי מזרק עם מחט ארוכה, ובקבוק אמפולה, לא היה לי שום חומר מציל חיים, אבל היה לי אמפולות של קופאים. והוא שאב את הקופאים ודקר את הילד הקטן בחזה ונכנס ללב והזריק אמפולה של קופאים. והתחילו דפיקות לב, פעימות לב. לקחתי את הילד הזה על ברכיי, ביקשתי מאחת הבנות שעבדו איתי, שתרתיח מים עם טיפת אבקת סולפה, זה כל מה שהיה לנו, ותביא לי את זה כשזה כבר קצת מקורה בכלי מים קרים, ואני אנסה לטפטף לילד דרך הנחיר, ככה שזה יעבור את מכשול הבקרה שלו, והוא לא יקיא את זה, אלא זה ירד ישר לקיבה ויתחיל לתת לו נוזלים. וישבתי עם התינוק הזה על ברכיי 72 שעות, וטפטפתי לו מים. לתינוק ששוקל 3 קילו, מותר להכניס נוזלים לגוף בצורה פולשנית, בכמויות מאוד מאוד מזעריות. חילקתי את זה ל100 גרם, ואת ה100 גרם חילקתי לחמישיות במטפטף. וכל פעם נתתי כמות של כפית, שזה 5 גרם, לתוך האף, כדי שהוא יבלע את זה, כמות של כפית. אבל שבסך הכל ב-24 שעות של היממה, יהיו לו מספיק נוזלים, גם על זה שהוא היה בהתייבשות, גם על זה שהוא זקוק לאיזושהי שתייה ולהישאר בחיים. לא היה לנו שום אמצעי אחר. בנות שעבדו איתי במרפאה עזרו לי להרתיח את המים, לערבב את זה בסולפה ולהביא לי את זה בקעריות נקיות, כדי שאני אוכל במזרק קטן ללא מחט לטפטף לו את זה מתחת לאף. אחרי 3 יממות שאני ישבתי עם התינוק הזה על ברכיי, כשהוא עטוף בסמיכות וחיתולים, הוא פקח את עיניו. ואז אמרתי לרופא, דוקטור, הילד הזה יחיה. אני מבקשת אותך שתיגש לבריטים, שיזמינו מטוס קטן, ויקחו את האישה והתינוק הזה ארצה. ההורים שלו כל הזמן היו על ידי בחדר, לא הוציאו מילה, הם דיברו עברית נהדרת, הם היו מגטו וילנה, אבל לא דיברו אף מילה. ברגע שהרופא סידר את המטוס הקטן הזה דרך הצבא הבריטי, עטפנו את הילד, נתתי להם בקבוק קטן עם קצת מים רתוחים, עם המטפטף, והאם והילד נשלחו ארצה. ויותר לא ידעתי עליו, אלא שחייו ניצלו. לרופא הזה הייתה טינה מאוד גדולה אליי, שאני הכרחתי אותו לעשות דברים שהוא חשב שהם גדולים ממני, ושהוא יחליט מתי מצילים את הילד ומתי לא. לא יצרתי איתו שום קשר אחר כך, ולא פגשתי אותו מעולם אחר כך בארץ. ידעתי שהוא כתב ספר, שמו היה דוקטור פלק, יש לו 2 ילדים שהיו רופאים בזמנו, אינני יודעת מה הם עושים היום.
הוא מעולם לא ציין את זה. שהייתה בעיה... בספרו הוא לא ציין. מעולם לא ציין את זה לאף אחד. ואני לא הייתי מעוניינת לחפש לי איזה מתנגד או איזה אויב. המשכתי לעבוד עם האנשים שהיו זקוקים לעזרה. היו לנו בנות, צעירות, תמימות, ניצולות שואה, שהיו בהיריון. אני נורא נזהרת מלספר על זה. כי לא פעם אתה רואה בטלוויזיה בן אדם שאומר, אני בן כך וכך. אני רוצה לדעת מי היו הוריי הביולוגיים, אני לא יודע, אני מאומץ. ואני לא מנסה להתאים גילים ולחשוב אם זה היו הילדים שנולדו כתוצאה מזה שבנות מעטות הרו בקפריסין ונשלחו ארצה למטרת אימוץ התינוק שיוולד. לא היה מצידנו שום סיוע רפואי למניעת הריון בגלל גישות נוקשות של אחיות בכירות בארץ שאמרו, היטלר הרג לנו מספיק תינוקות שיוולדו ילדים. שיוולדו ילדים ולא חשבו על זה שהאם צריכה לוותר על התינוק כי אין לה בכלל לאן להגיע בארץ. אין לה קורת גג ואין לה קרוב ואין לה כלום, והיא צריכה להיעלם. ורצידון, את אמרת שהילדים נשלחו לארץ, לארץ לאימוץ, נכון? הם נסעו לארץ עם האמא, או האמא נשארה בקפריסין? היא נסעה ללדת בארץ. ברוב המקרים העברנו את הארץ, אבל אני פגשתי חלק מהן ברחוב. וניגשו אליי ואמרו לי בשקט, מחריש אוזניים, אל תגידי לי לעולם שלום ברחוב. אני לא מספרת מה קרה לי. כן. כלומר, הם נעשו וילדו בארץ. אז היום כשאני רואה ילד שהוא בן 70, הוא אומר, אני רק רוצה לדעת מי הייתה אישה שילדה אותי. אינני יודעת אם להיות בחיים, אינני יודעת מה היה שמה. אני טיפלתי בזה שהיא תעלה ארצה עם השקית הקטנה שלה לפני תורה, בכדי שהילד הזה ייוולד באיזשהו מקום, מישהו ישגיח עליה. ורצידון, אנחנו מדברים על מספר מועט, על עשרות של נערות. מספר מועט מאוד. זה לא היה נפוץ, היו אנשים שהתחתנו שם. הפלמחניקים היו עושים להם חופה וקידושין. היו גם רבנים שעזרו בנושא הזה, אבל באופן שיטתי, כל אחד שמר בליבו את מה שהיה לו בעבר, ולא כל אחד יכול היה אחר כך לספר את זה בארץ. נשים שמסרו את הילדים, מעולם לא ספרו שהם מסרו ילדים. זה לא היה כמות. בשבילי כל אחד היה אדם שעמד או לעבור את כל המסלול הזה, או להתאבד. הם לא יכלו לחכות ללידה בקפריסין. היו זוגות שהתחתנו שם מתוך בכי נוראי, כי אולי זה כבר לא היו נישואים ראשונים שלהם. והם כן ילדו ילדים בבית החולים האנגלי, בניקוסיה, ואחר כך החזרנו אותם הנה. ואני עבדתי גם תקופה קצרה בבית החולים הזה, במחלקת יולדות, והבכי שם היה בלתי פוסק. בארץ, לאחר שחזר. לא, עבדתי בקפריסין, גם בבית החולים הצבאי. ושמעתי אותן בוכות לפני הלידה ואחרי הלידה, ואני לא יודעת אם זה מפני שזה לא היה ילדם הראשון, או מפני שזה היה בלי בעל, אנחנו לא עשינו תחקיר על העניין הזה. שלחנו אותם חזרה למחנות, וטיפלנו בהם בעזרת אבקת חלב שהאמריקאים ישלחו לנו, עד שהיה סידור לקדם אותם בתור ולהעביר את הנשים עם התינוקות ארצה. סיפור גדול בקפריסין. את עבדת
במחלקת היולדות. גם, היה... לא בחדרי לידה, אבל במחלקה של היולדות, לפני הלידה ואחרי הלידה, כי אני לא הייתי מיילדת מוסמכת. היו שם מיילדות אנגליות. זה היה גם של הצבא הבריטי שם? כן, אבל הייתה מחלקה לישראל, ליהודים. הייתה מחלקה נפרדת. וגם של נשות החיילים של הצבא הבריטי. בלי שום קשר, בלי שום קשר. אני לא בטוחה שלחיילים הביאו משפחות. אולי הקצינים הבכירים, ואז היה להם טיפול, היו בתי חולים בניקוסיה, גם מחוץ למסגרת הצבאית. לנו היה אגף בבית החולים הצבאי של, של, של הבריטים, ושם קיבלו אנטיביוטיקה שרק התחילה להופיע בעולם, סולפה, תרופות אחרות לכאבים של שברים, של... של דלקות עיניים, כל הדברים הבנאליים האלה על מקרים רפואיים קריטיים, אני לא יודעת, מלבד על התינוק ההוא של, ששקל 3 קילו, ושאני התחננתי לרופא שיציל את חייו. הייתה לו אמא בת 19 ואבא בן 20, ניצולי גטו שדיברו עברית נהדרת. אני רוצה בסוגריים לומר, ש18 שנים אחרי זה היינו בשליחות בצרפת. יואש היה בשליחות של חיל האוויר לצרפת. ואני הייתי מארחת חבר קרוב שלנו שהיה שומר לילה בבניין הסוכנות בפריז. ולילה אחד הוא רצה לדבר איתי ואמרתי לו, אני לא יכולה לדבר איתך עכשיו כי אני מארחת את חבריו הצרפתים של יואש לארוחת ערב, הוא היה בבית הספר הגבוה למלחמה של חיל האוויר. ותבוא אליי מחר ב7 בבוקר לארוחת הבוקר אחרי השמירה שלך. סגרנו את הטלפון, דקה אחרי זה הוא מצלצל ואומר, סליחה שאני מפריע, עומד על ידי איש שאומר שאת היית האישה שהצלת את התינוק שלו ממוות, והתינוק הזה עכשיו הוא בן 18. והוא רוצה לבוא לראות אותך. אמרתי לו, אני לא אדבר איתו עכשיו, אני בדיוק יודעת מה שמו ואיך קוראים לו, אבל תבוא איתו מחר בבוקר לארוחת ערב. ולמחרת בבוקר, אחרי 18 שנים, הם באו יחד לאכול איתנו ארוחת בוקר שבתית, והוא סיפר לי על הילד, הוא סיפר לי על אחיו, הילד הזה ניצל, והוא הלך לצבא, הוא אמר לי, לפני שהוא ילך לצבא, כשאת כבר תהיי בארץ, אני אביא אותו לפגוש אותך. זאת הייתה הפעם היחידה שראיתי אותו. אחר כך אנחנו לפעמים בקשר טלפוני, אבל לא יותר מזה. אני אמרתי, אני לא האימא שלו, ואני לא הדודה שלו, אני הייתי אחות בתפקיד, וזאת הייתה חובתי. עד איזה חובה מילאת, לפי הסיפור? לא שוכחים את זה. גברת סיטון, בואי תספרי על מקרים עוד מיוחדים שנתקלת. מה? מקרים מיוחדים שנתקלת בעבודתך בקפריסין, עם ניצולי שואה, האם מלבד אלה... הדבר המעניין בקפריסין היה זה שאנשים היו רובם בגיל צעיר, אופטימיים ללא תקנה. הם גזרו את הבטנות של האוהלים, תפרו לעצמם מכנסיים קצרים. הג'וינט הביא להם גם מכונות תפירה בשביל לעזור להם לתפור, לתקן חלקי בגדים שעוד היו בידם, כי המסע שמותר היה להם לעלות איתם לאוניות, כשגורשו מאירופה, כשברחו מאירופה, היה קטן. אז אפשר היה לעשות פה טלאי וכאן מאיזה בטנה של אוהל,
לעשות בגד, וכולם פתאום לבשו בגדים מהבטנות של האוהלים. זה היה מחזה מרהיב. מה שהיה מעניין, עברנו בבתים, עברנו באוהלים, בשביל לדעת אם מישהו חולה, אם הוא זקוק לעזרה, אם הוא זקוק לבידוד, וכל הדברים האלה, הלכה איתי בחורה שדיברה את כל השפות של מזרח אירופה, וגם עברית מעולה. אני עצמי דיברתי רק עברית ואנגלית מבית הספר התיכון. לא הייתי עדיין עם ניסיון קריאה באנגלית של ספרות טובה וכל הדברים האלה. ידעתי את שתי השפות האלה והיא תרגמה לי כל דבר לעברית והבטיחה לי דבר שהיא גם קיימה, לא לספר לאף אחד על שום דבר שהיא שמעה, מפני שזה סוד רפואי שגם אני אחראית על שמירתו. ורציתון, עד מתי היית בתפקיד בקפריסין? הייתי בקפריסין 6 חודשים, לפי החוזה שלי. וכשחזרתי... מתי חזרת בדיוק לארץ? אם במרץ נסעתי, אז בסוף ספטמבר חזרתי. וחזרתי לעבודה. בספטמבר 47. כי ידוע, הרי הפעילות שאת עשית בקפריסין, שאת סיפרת על זה, את הכרת שם את בעלך לעתיד. הכרתי אותו, אבל נפרד... הקשר נוצר בקפריסין? הקשר נוצר בקפריסין רק במובן זה שהם יכלו לדבר ביניהם סודות של ביצועים או משהו כזה בנוכחותי, כי אני הייתי שותפת סוד. היה איש שעבד בקפריסין מטעם סולל בונה בבנייה של משהו, והוא יכול היה לנסוע ארצה ולחזור. והוא היה מביא איתו, למשל, חלקים גם לתיקון מכשיר הרדיו של יואש. אז אני הייתי לוקחת את המונית עם הנהג שלי, קוסטה, זיכרונו לברכה, והייתי נוסעת אליו למשרד או אל אשתו הביתה, מקבלת את החלקים האלה, שמה אותם בסל שלי, מכסה אותם בקצת פירות או קצת פרחים, ונכנסת חזרה למחנה ומביאה את זה לבחורים כדי שיסדרו את מכשיר האלחוט. הם סידרו גם אנטנה, הם עשו חבל כביסה בין האוהל שהם גרו בו ובין האוהל הצמוד, ועל החבל הזה הם שמו עטבים לתליית כביסה, ובפנים היה גם חוט מתכת קטן שהיה האנטנה של התחנה שלהם. ודרכה הם התקשרו כל לילה לארץ. אז הקשר האישי שלך עם יואש נוצר... הקשר היה קשר חברי מאוד מאוד עמוק. מקפריסין. כן. ושעת חזרת לארץ. ואני הייתי היחידה מכל החבורה הזאת שקיבלה משכורת. אז כשחסרו דברים והייתי צריכה לקחת תמונית ולנסוע, שילמתי לו. מעולם לא בא מישהו להגיד לי, ראיסה, תקבלי את הכסף הזה חזרה. אני קיבלתי משכורת בקפריסין וחזרתי ארצה עם ארנק ריק. עשיתי להם כל מיני שירותים קטנים, אבל נסעתי אל המהנדס הזה, הבאתי את הדברים, כי הוא לא רצה לי... שיראו אותו אנשי השמירה הבריטית קשור גם עם האנשים שנמצאים בתוך המחנות. אז נפגשתי במשרד שלו, בבית של אשתו, וקיבלתי את הדברים והעברתי אותם. לא עשיתי מבצעים גדולים, המבצעים היו אנושיים, מפני שאנשים, כמו הבחורה שתרגמה לי את כל הדברים, כל השפות, כשהשבעתי אותה שהיא לא תספר את זה לאף אחד,
בא אליי אחרי 12, 14 או 16 שנים אל ביתי בצהלה, ודפקה על הדלת של הבית בשבת בבוקר, עם ילדה מקסימה בת 12, עם זוג צמות משגעות, עם סרטים לבנים גדולים ככה, משהו מפואר, ואמרה, הבטחתי לבת שלי, כשהיא תהיה בת מצווה, אני אכיר לה את האישה שנתנה לי את הנעליים הראשונות אחרי המלחמה. דברים כאלה קרו לי. תראי, נאמר תמיד, לתת זה גם לקבל. את נתת המון, ואני יכול לציין לפחות שני מקרים מתוך ההמון של לקבל מה שאת קיבלת, את הפגישה עם הבחור בפריז ועם הילדה של אותה מתרגמת שאת... היו המון מקרים, אבל היו מקרים... אז אני מציין רק... שבירקשו ממנו. מתוך ההמון שני מקרים שזה היה התודה שאת קיבלת. היה בחור שכשאני טיפלתי פה בקפריסין, הוא נחשב לחולה שחפת, וזה קובעים רופאים, לא אני. אם עשו לו צילום או שהוא השתעל עם דם, לא יודעת מה, אבל העלו אותו ארצה והוא נשאר במחנה. מה שעשיתי לתימהוני, שביקרתי אותו בעודו חולה במחנה, הזזתי קצת את הכרית שלו בשביל שיהיה לי מקום לשבת, כי לא היו כיסאות, היו מיטות, ברזל כאלה פשוטות. היה לו פרוסת לחם מתחת לקר. ואת זה אני פגשתי יותר מפעם אחת. כן, זה אופייני לניצולי השואה. זה היה חוסר הביטחון שיהיה מחר מה לאכול. כן. ולמחרת בבוקר באתי אליו, והוא אמר לי, אני מבקש ממך, כשנהיה בארץ וניפגש, אל תגידי לי שלום ברחוב. שלא ידעו שאני הייתי בקשר עם איזושהי אחות, ואולי הייתי חולה. ראיתי את האנשים האלה, וניגשתי קרוב לראות אם יש להם טבעת נישואים. לא תמיד. לא תמיד. אבל לא יצרתי איתם שום קשר שהם לא יזמו. יואש הגיע ארצה לפניי, כי הוא היה צריך לצאת להכין עוד אונייה במזרח אירופה. עם האונייה שהוא הגיע, זו הייתה אונייה שהוא עבד עליה הרבה מאוד עם שבויים גרמוניים ביוגוסלביה. אבל הוא צריך היה לצאת לכיוון מזרח אירופה, וזרזו את יציאתו, והוא מצא לנכון לצלצל לאבא שלי בוועד הפועל של ההסתדרות, והכיר אותו לפי הדמיון אליי. הוא אמר, אני חבר של ראיסה, אני רציתי להכיר את הוריה, ואבא מאוד התרגש, ואמא הייתה בדיוק, לא בירושלים, אלא בתל אביב, אצל חברים קרובים, והוא נתן לו את הכתובת ואמר, תיגש אליה ותמסור לה את דרישת השלום. והוא נשאר בן בית אצלי, בית לא היה לו. בקיסריה הוא היה, מפני שהוא היה בפלוגה הימית, אבל חופש או יציאה לאיזשהו מקום, היה רק הבית שלי, כי הוא היה ילד של עליית הנוער, שביום שהוא גמר את בית הספר התיכון בהצטיינות יתרה, אמר לו מנהל בית הספר הבריטי בחיפה, אתה יכול להתקבל לטכניון בלי בחינות כניסה, כי אתה מצוין, יש לך 10 במתמטיקה, פיזיקה וכימיה.
יש לך כרטיס כניסה לטכניון, אבל יש לנו תפקיד אחר בשבילך, קודם לצאת לאירופה, להכין את תחנות ההלכות של המקורות לעלייה ב'. ואותו דבר קרה גם כשהוא היה יחד איתנו ופיקד על המחנה, הוא מאוד רצה לחזור ארצה ולהמשיך בפעילות באירופה. ואז הוא בא אל הוריי, ומאחר ולא היה לו שום בית אחר, הוא היה אורח שלהם כשהוא היה בחופשות. כשאני באתי הביתה, הוא כבר היה שם בן בית. אנחנו לא מיד התחתנו ולא קבענו שום דבר, עד שב-30 לנובמבר, אני חזרתי בספטמבר, ב-30 לנובמבר הבא, התחתנו. ב-47. 30 מנובמבר, 48 לנובמבר, התחתנו, נדמה לי, או בשישי או ב-28. 28 זה יום הולדת שלו, אז בשישי לנובמבר התחתנו, ואני נכנסתי מיד כאחות לעיר העתיקה במצור, והוא היה מפקד שיירות בין ירושלים לאזור השפלה, לבאב אל ואד ואילך. שם היו מחליפים את המשגיחים. הם נסעו ברכב קטן על יד איזה אוטובוסים או משאיות שעברו בדרך, וכביכול היו צריכים להגן על השיירות. אז היה להם איזה נשק. את עבדת כאחות אחרי זה בעיר עתיקם, שם היה, הייתה מרפאה בית חולים. קודם כל היו רופאים מעולים שהיו אחר כך מנהלי הדסה ירושלים, רופאים צעירים מוכשרים, היו שם כירורגים והיו שם רופאים פנימיים. בעיר עתיקה היה בית חולים? לא היה כלום. הם גרו באיזו דירה שנעזבה על ידי אנשים שברחו מהעיר העתיקה ונתנו את השירותים הנחוצים. ב-10 בלילה בערך, בתוך הרובע של העיר העתיקה, היה טלפון שפעל, וגם הרופאים התקשרו וגם אני התקשרתי עם רופא תורן מהדסה שנתן לי הוראות בקשר לחולים שהיו בתוך העיר העתיקה ושלא יכולנו להוציא אותה. זה כבר היה ב-1948, נכון? זה היה, כן, מיד אחרי שהתחתנתי, אולי 3 שבועות. ב-30 לנובמבר אני נכנסתי לעיר העתיקה ויואש יצא לפקד על שיירות. התחתנו ב-6 לנובמבר, ב-30 כבר היינו מופרדים מחדש. הייתי בעיר העתיקה. בתקופה הזאת שאנחנו מדברים בסוף 47, מה זכור לך מהאירוע הגדול, המכונן של עמנו, של החלת החלטת בנובמבר? אני מוכרחה לומר לך בכנות שבאתי באותו יום הביתה לבית הוריי כמובן, ו אכלתי בבית החולים 6 זיתים, חצי פרוסת לחם וכוס תה ללא סוכר. עבדתי כל היום ובערב הלכתי למיטה וישנתי. חברים שלי שהיו ערים דפקו על הדלת של הבית שלנו, אני לא התעוררתי. אני באותו לילה ישנתי שנת ישרים ובבוקר קמתי ונסעתי חזרה לבית החולים, שבו הייתי אחות, ועבדנו משמרות של עד 20 שעות ביממה. ואז נודע לי שהוכרזה המדינה. מה שנודע לי עוד הוא שיואש הלך לבניין הסוכנות, מכיוון שהוא היה בירושלים, והפעיל את תחנת הקשר של ירושלים, מנצורה עם תל אביב. הוא הגיע לסוכנות, לחדר מספר 16 הידוע, ששם הייתה מפקדה של הפלמ"ח בירושלים,
ואמר, אני רוצה לעבוד בהגנה על שיירות. אז אמרו לו, אבל אתה לא יכול כי יש לך גבס ברגל. אז הוא ביקש מאחת הנערות האלחוטאיות שהיו במשרד, תביאי לי מספריי, והוא גזר את הגבס וזרק אותו, ואמר, אין לי גבס ואני יכול לצאת עם השיירות. הוא יצא עם השיירות, אני נכנסתי לעיר העתיקה, ובמשך חודש הוא היה מעביר לי ברדיו, פה ושם, שהוא חזר בשלום מזה, הוא חזר בשלום משם. לא היה בינינו שום קשר אישי שיכולנו לדבר. זה ולה... כבר בתקופה שהיית נשואה. כן, אנחנו התחתנו בנובמבר, ושלושה שבועות אחרי זה פרצה המלחמה. אז אותי שלחו לעיר העתיקה, ואותו שלחו לשיירות, ובאחת השיירות ההיסטוריות שלו, להר הצופים, שנתקלה שם בין, בפעולה של בריטים וערבים משותפת ברצח אנשי השיירה, הוא היה בהבטחת השיירה באוטו האחורי שלה, היו שומרים באוטו הקדמי, והיה משמר בסוף של השיירה כדי להגן עליה מאחור. באמצע הדרך, בהתקרבם לאזור שבו היה הקרב הדמים הזה של רצח אנשי השיירה, קראו לו ברדיו לחזור לירושלים ולהוציא שיירה לחברת האשלג בים המלח, שהייתה גם כן נצורה, וצריך היה להעביר מזון ותחמושת לאנשים של בית הערבה להגנה עצמית. הוא יצא מהשיירה, ורק אחרי שפרקו את כל הממצאים של השיירה השרופה ורצוחה והעבירו את הגופות, מצאו בכיס של מפקד השיירה מכתב אל יואש, שהוא לא הספיק לתת לו, שהוא מוזמן לקורס הטייס שמתחיל באיטליה. את הקורס הזה הוא החמיץ, והוא הלך לקורס השני אחריו, שהתחיל כבר בארץ ונגמר בארץ. הוא היה קורס מספר 2, אבל הראשון שנגמר בארץ. עוד אני רוצה להגיד. ורצידון, כמה זמן היית בעיר עתיקה בעבודה כאחות? נשלחתי לשם לחודש ימים, כי עשו רוטציה של החיות, חודש ימים. ישבתי שם בדירה, שבדיעבד התברר לי שהדירה הזאת הייתה של אמא של גיסתי לעתיד, אשתו של אחי המנוח, זיכרונה לברכה. ואילו ידעתי שאני יוצאת ממנה והם לא יראו אותה יותר כי העיר טיפול אחרי שבוע, הייתי לוקחת משהו למזכרת בשבילם. זו הייתה משפחה של 4 בנות מוכשרות בצורה בלתי רגילה ובן צעיר עילוי שגר בבית יתומים דיסקין, שזה המקום הכי היום בארץ. של התעללות ורעב וקור ודברים נוראים. הוא היה הכי קטן. אבא שלו שכב שנים מרותק למיטה בגלל כדור של איזה מחבל בעיר העתיקה שירה לו בכבד. ואז לא היו ניתוחים ולא היו השתלות, והוא דאח עד שנפטר. הילד הזה הוכנס לבית יתומים בגיל 9. ובגיל 16, אחי כבר היה נשוי לאחותו הבכירה, שהייתה קיבוצניקית בבית הערבה ואחר כך בקברי, מחוננת, עזרה לחולים, טיפלה בעולים חדשים, טיפלה בחולים, ניהלה את המתפרה, גמרה את שנקר, ועסקה
בתפירה לחנות של הקיבוץ, ונפטרה ממחלה קשה, והוא היה הנדסאי בכיר ברפאל במשך שנים בבית הערבה, ואחר כך עבר ניתוח לב קשה שלא התאושש ממנו, ונשאר מוגבל גם ביכולת ההליכה שלו, בניידות שלו, ואנחנו כל זמן שהיינו שנינו בארץ, נסענו כל שבוע לבקר אותו. עכשיו, צידון... גמרנו את הסיפור שנולדה לי בת, ורציתי לעבור לגור על יד רמת דוד מסיבות מובנות, כי יוש היה טייס ברמת דוד. והגעתי לשם, קיבלתי מחברי דירה של חדר בשבילי ובשביל התינוקת, סידרתי לבית מקום במעון בגיל שנה, והתחלתי לעבוד במעברה. אנחנו מדברים על איזו שנה? 49. 49. סוף 49. כן. רציתי עוד... עד אז הייתי בבית החולים הצבאי בירושלים, ובבית החולים הצבאי בחיפה ניהלתי מחלקה מאוד גדולה, וגם קיבלתי צל"ש על עבודתי. בבית חולים צבאי במושבה הגרמנית. מושבה הגרמנית? כן. ואיפה עוד את אמרת עבדת? בחיפה. בחיפה. תגידי, אולי עוד משהו מהעבודה שלך במשך החודש בעיר עתיקה? אני אומרת שכל לילה... אני רציתי לשאול אותך, בעיר עתיקה, איזה קשר היה לך לדוגמה גם עם הציבור היהודי, משהו מיוחד בעיר עתיקה? אולי גם עם הערבים? בכלל לא. לא ראיתי אותם אלא דרך המשקפת. כן. הרוב היהודי היה נצור. כן. אני ראיתי את החבילות שהצבא הבריטי העביר, של קמח ומרגרינה ושמן וסוכר, בשביל שיוכלו לתת לאנשים משהו לאכול. אני לא יודעת מי סיפק את הלחם, אני לא יודעת... איך את נכנסת ואיך את יצאת? עם אוטו של הצבא הבריטי, מין ג'יפ, טנדר כזה, שהעביר כמה אנשים פנימה והוציא כמה אנשים החוצה שהיו ברוטציה בהחלפות, או שהיו גם מביאים תרופות לפי בקשתם של הרופאים שעבדו בתוך הרובע. היישוב כבר היה מאוד קטן, וכשאני זוכרת שאמרו להם להצטופף מפני שכבר לא היו מספיק שומרים להגן עליהם, הם באו עם שקיות של ציפיות של קרים, עם חבילות קטנות בידיים, להתאסף על יד בתי מחסה, שזה היה בית קולקטיבי כזה לחסרי דיור, וחיכו שם שיעבירו אותם לרובע היהודי הנצור בירושלים הגדולה, להוציא אותם מהעיר העתיקה ככל שאפשר. והפלמחניקים היו ברובם אנשי פלמח מילואים, מורים וגננות שטיפלו באנשים שהיו שם, כאילו החיים נמשכים. תגידי, בירושלים, שהיית חלק גדול מהזמן, את נתקלת, את היית גם קשורה כל פעם עם הפלמחניקים. האם היית גם באיזשהו קשר שנוצר במודע או לא במודע עם חברי אצ"ל או לח"י? לא יצא לי.
לא יצא לי, לא מפני שפחדתי או לא יודעת, לא יצא לי מפני שהמסגרת שעבדה על ידינו בבית החולים הצבאי, מפקדי השיירות, הפצועים, פצועים אנוש, שהיו בבית החולים, היו אנשי הגנה ופלמ"ח. אני לא הכרתי, אבל בעיר העתיקה היו גם אנשי אצ"ל. אני לא חיפשתי חברה, אני חיפשתי רק רופאים שיוכלו לעזור לאנשים חולים. אני לא באתי לשם לנצח, אני באתי לשם לחודש, ואחר כך הייתי צריכה לחזור לבית החולים בתור של הדסה שירד למנזרים ברחוב הנביאים. שם היה יהודי. ולא ידעתי למיין מי היה אצל ומי לא. לא ידעתי. גם בין הפצועים לא ידעתי מי כן מי לא. לא הייתה שום אפליה. האפליה הייתה, הפרדה הייתה בין אנשים שתכננו פעולות, כמו החדירה לרובע היהודי, כשהם חשבו שהם יוכלו להגן עליו מבפנים, שזה היה כולו פלמחי. והייתה רכבת על כבל למקום שהיה מעבר לשער ציון, מעבר לוואדי, על כבל, שהייתה מעבירה תרופות וידיעות בלילה, בחשקת הלילה, כשלא היו תאורה ושום דבר, למלון שנמצא מהצד השני של הוואדי של שער ציון. שהוא עכשיו שם בכניסה לחלק שמביט על הר ציון מלמטה, החלק היהודי. לא הייתי מעורבת בשום פעילות. תכננו שם פורים, תכננו שם ליל סדר. הסטודנטים היו ביני מוזיקאים שלימדו את כולם לשיר את השירים. לא התעסקנו בשום דבר מלבד בעבודה שלנו. וכשהייתי צריכה לעבור באזור שהיה מוטה צלפים ערבים, עברתי את זה על יד הקיר, ככה לאט לאט ודרך חלון נכנסתי לדירה ועברתי דרכה כדי שלא יראו אותי מהאזורים שחשופים לצלפים. הפעם היחידה שעליתי על סולם וראיתי משהו מעבר לרובע היהודי היה השריפה של השיירה להר הצופים. אמרו לי שרואים עשן. עליתי על סולם בבית הכנסת החורבה שהגיע לתקרה, ובתקרה היו חלונות לכל הנוף, וראיתי את השיירה בוערת. לא היה לי מושג מי שם, לא ידענו כמה רופאים ואחיות היו שם. איש בתוך העיר העתיקה עוד לא קיבל שום מידע. עד שבאותו לילה כבר עברו הטלפונים ועבדו הטלפונים החשאיים ונודע גורל השיירה. ראינו אותה בוערת מתוך הרובע היהודי. בזמן שהייתי שם, שנשלחתי לשם לחודש, גרתי בבית שהיה בדיעבד ידוע לי כביתה של גיסתי עם אחיותי ואחיה, אבל מי שגר שם עוד באחד החדרים היה מפקד המחנה, מפקד העיר העתיקה. מי זה היה? תן לי לזכור עכשיו. אני עכשיו לא אזכור את שמו, אני מתנצלת, יוסקה בטח. מה יש להתנצל? אז הצבא הבריטי, שעקב אחרי כל מה שקורה, ידע בדיוק מי הוא מפקד הרובע. והוא אמר לו, אנחנו לא רוצים לאסור אותך, ואנחנו לא רוצים לקחת מה שיש לך. תיקח את החפצים שלך ותעזוב את הרובע. ואז נשאר בפנים מוטקה פינקס, שהיה בנו של איזה שר
דתיים, השר פנקס. היה אחרי זה פנקס. הוא מודקה החליף את ה... היה שר בממשלה אחרי זה. מה? פנקס היה אחרי זה שר בממשלה. כן, אבל הבן שלו היה מפקד רזרבי. מה היה שמו של... בסדר, של, של מפקד הרובע. כל כך מוכר. אל תתרצי. אני אשאל אחר כך יותר, מישהו. כן. ומאחר ואני גמרתי את החודש שלי, וידעתי שמכינים לי מחליפה, אני עזבתי יחד איתו. עם מפקד הרובע. עם מפקד הרובע, כן. לא לקחתי איתי שום חפץ ושום קרית ושום דבר, כי לא ידעתי שבשבוע אחרי זה הרובע ייפול, וכל מי שנשאר שם ילך לשבי, מלבד ילדים וקשישים שנתנו להם לעבור דרך שער ציון עם הבטחה של הצבא הבריטי, ופיזרו אותם בכל מיני בתי ספר ומקלטים בירושלים. ואז חזרתי לבית החולים הצבאי. כן. עכשיו זה יהיה טוב. תספרי עכשיו על המעבר לחיפה. לתל אביב. מה? לתל אביב. את עברת לעבוד בחיפה, את אמרת. כן, אז עבדתי בבית החולים הצבאי שם שנתיים. כן. על זה תספרי, ואחרי זה תספרי מה בקשר להורים שלך. לא, ניהלתי מחלקה פנימית. אז בואי תספרי על זה. עברתי בגלל זה שבעלי עבר לרמת דוד. זה היה קשור בו. כן. וקיבלתי ניהול של מחלקה פנימית ענקית של 70 חולים, שבעיקר חלו במלאריה בגלל הקורדני. ושאז לא היינו מודעים לזה שעדות מסוימות, בעיקר בעדות המזרח, בעיקר עיראקים, יש אוכלוסייה מאוד גדולה שרגישה לחינין. ויכולים לקבל מחלה נוראה של התמוססות כדוריות הדם האדומות בגלל החינין. והיה לנו מקרה של חולה שהגיע על סף מוות. ונאנח נורא, כי ברגע שאין לך ברזל בדם ואין לך כדוריות אדומות בדם, אין לך חמצן במוח. והוא נאנח ונאנח, והרופא היה משום מה עקשן, ואמר שהוא פחדן, ולא צריך לקחת את זה יותר מדי לתשומת הלב. מה שקורה במחלה הזאת, שבמהירות רבה כדוריות הדם האדומות נהרסות, ואנשים מתים מחוסר חמצן במוח. הרופא כל כך התעקש שלא קורה לו כלום, שאני העברתי אותו לחדר הרופאים, עם המיטה כמובן, בעזרת החיות אחרות, וביקשתי ממנו לתת לי טיפות דגימת שתן לתוך צנצנות ריקות של תרופות שחילקנו במחלקה. וראיתי שהשתן מתחיל להיות חום וחום כהה, ושחור, וזה מה שנקרא קדחת שחור השתן. ולקחתי ברשות ובזכות דם מהווריד שלו, ושלחתי אחות לבנק הדם להכין שתי מנות דם דחופות בשביל האיש בעל סוג הדם הזה. הרופא לא היה, כי הוא היה בישיבת מנהלים. קראתי לו באופן דחוף ואמרתי לו, השתן שלו שחור. תבוא ותכניס לו עירוי דם, כי אסור לי להכניס
חומרים לבריד, מותר לי להוציא. והוא בא נורא רותח, ואמר, אבל אין לי דם. אמרתי, יש במקרר שתי מנות, תכניס את המחט ותתלה את העירוי ונציל את הבחור. וכל זה היה בחדר של הרופא, מחוץ למראה העיניים של יתר החולים. והצלנו את חייו.